זה כיף לבוא לכזה מקום ולפגוש כל כך הרבה פנים מוכרות. אין ספק שבעידן הנוכחי המושג חדשנות הפך לשגור בפי כל אדם. בן אדם יכול לבנות עסק, בן אדם אחד, ויכול להיות לו לקוחות בכל העולם. We are on the verge of enormous changes, and that really is my message. כל המערכות יודעות, גם בטכנולוגיה של היום, להסיק מסקנות על בסיס הנתונים שנאספים, דבר שמשנה לחלוטין את סביבת העבודה שלנו, וגם משנה לנו כפי הנראה את החיים. מה אנחנו עושים כשאנחנו באים היום לתכנן סביבת עבודה? What we see is places where you're not only working but rest, play. קצת לעשות שמח ונעים במקום עבודה. זה נושא של איכות אוויר, ובשנים האחרונות יותר ויותר נותנים לזה דגש. מבקשת להודות לכל המשתתפים שלקחו חלק בכנס זה, לכל המרצים מהארץ ומהעולם, לכל החברות המסחריות שנותנות בנו אמון כנס אחרי כנס. דנו בחדשנות בתחום עיצוב המשרדים ומרחבי העבודה, והמרצים פרסו את זווית מבטם בנושא זה. נחשפנו לתערוכה ייחודית של החברות שהציגו לנו את החידושים האחרונים בתחום. תודה לכולם, נתראה בכנס הבא. אני חושב שהגביע הקדוש של אדריכל זה לייצר סביבת עבודה ללקוח שלו, שבה הוא יוכל לסגשג ולפרוח שנים רבות יותר ממה שהוא קיווה וציפה. Where do you go to be inspired?